מה הייתם עושים אם המוצר שלכם הוא לא באמת תחרותי? האמת שכל חצי קילומטר אפשר להשיג אותו ממקום אחר, והמלחמה יכולה להיות רק על המחיר, אבל זה המקום האחרון שהייתם רוצים להתחרות בו. זו הדילמה שג'ון סטובי התמודד איתה. ג'ון סטובי קנה תחנת דלק בארצות הברית לפני הרבה מאוד שנים. הוא חשב שזה נכס מעולה, כנראה הוא קרא על זה במונופול, אבל אחרי שהוא קנה הוא ראה שבעצם אין שום הבדל, ולמה שאנשים ייכנסו דווקא לתחנת דלק שלו. ג'ון סטובי היה יצירתי מאוד, והוא ראה שבעיתוני הבוקר כתוב שיש מחסור מאוד גדול של תפוחי אדמה בארצות הברית באותו הזמן. מה שהוא עשה, הוא נסע מוקדם מאוד לשוק והוא קנה מסעיות שלמות של תפוחי אדמה. הוא העמיד את המסעיות מלאות הסחורה בכניסה לתחנת הדלק שלו, כדי שהוא יראה, כולם יראו למעשה, שיש לו מלא מלא תפוחי אדמה, כשלמעשה בכל העיתונים כתוב שאין תפוחי אדמה. הרמות של תפוחי אדמה רק בתחנת דלק של ג'ון סטובי. ולא, הוא לא מכר את התפוחי אדמה, הוא עשה משהו אחר, הוא רצה להרגיל את הצרכנים לקנייה אחרת לחלוטין. הוא רצה להרגיל אותם לתדלק אצלו. אז אתם יודעים מה הוא עשה? הוא שם שלט גדול, בואו לקבל תפוחי אדמה בחינם. איך מקבלים אותם? פשוט מאוד, תתדלקו במחיר הרגיל אצלי, ועל כל גלון של דלק תקבלו בסיום התדלוק תפוח אדמה במתנה. זה הכל. טיפה יצירתיות. לא כמו אצלנו שכל תחנות הדלק מחלקות עיתון, או שטיפה, שיש דברים כאלה כבר בכל מקום, או כמו פיצה שמחלקת בקבוק שתייה במתנה, והדבר הכי שהיא עושה זה שוחק את הרווחיות. ג'ון סטובי מצא מה חסר בשוק כדי למכור יותר, ואיך להתמודד עם ההתנגדות של המחיר בצורה הטובה ביותר. בשיווק ומחירות יצירתיות תמיד תנצח הנחות, ואם אתם רוצים להיות מאסטרים בטיפול בהתנגדויות, יום שלישי הקרוב אנחנו הולכים לקיים סדנה של יום שלם לטיפול בהתנגדויות. למעשה טיפול בהתנגדויות זה אחת מהאומנויות החשובות ביותר שצריכות להיות לכם בעסק. בעל עסק שלא יודע להתמודד עם התנגדויות, ימצא את עצמו פעם אחר פעם נותן הנחות או פשוט מפסיד עסקאות. אז אם אתם לא רוצים להיות מהאנשים האלה וללמוד קרוב ל-150 טכניקות שונות לטיפול בהתנגדויות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגיע לסדנה הקרובה שלנו, נקראת נוקאוט לטיפול בהתנגדויות, יום שלישי הקרוב, משעה 9 עד שעה 4. אנחנו נדבר שם על טיפול בהתנגדויות, מה לעשות כשמישהו אומר אני צריך לערב שותף נוסף או מקבל החלטה נוסף. מה קורה אם בן אדם אומר אין לי כסף או אין לי זמן, שזה התירוצים הנפוצים ביותר. אני אומר התירוצים הנפוצים ביותר, כי מישהו ידע כמה זה עולה פחות או יותר כשהוא מגיע, הוא יודע שזה גם הולך לצרוך מנו זמן. אז למה הוא אומר לכם את זה בשלב הקנייה? זה בדיוק מה שאנחנו הולכים ללמד אתכם איך לטפל בסדנה. תירשמו פה למטה, 675 שקלים פלוס מע"מ, זה כל מה שזה עולה, ואנחנו נתראה בסדנה. שיהיה יום טוב. ביי ביי.